היי חברות אהובות, היום בעזרת השם נעשה את הלימוד השבועי של פרק תהילים. הגענו לפרק ז', בעזרת השם נעשה ונצליח, השם שפתי תפתח ובהגי תהילתך. טוב, אז הלימוד כמובן מוקדש לרפואת כל עם ישראל, להצלחת כל עם ישראל, להמתקת כל דין מעל עם ישראל וביאת משיח צדקנו ברחמים גמורים בניסן. אז יאללה, בואו נתחיל. פרק ז', זה פרק טוב, בואו נתחיל פשוט. טוב, שגיון לדוד, שם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, נקשר את עצמנו גם לצדיקים, הראיני מקשר את עצמי לכל הצדיקים שוכני עפר, לכל הצדיקים שוכני עפר בארץ המה ובפרט לרבנו הקדוש. צדיק יסוד עולם נחל ובא מקור חוכמה, רבנו נחמן בן פגה, זכותו תגן עלינו ועל כל אוהב ישראל אמן. שגיון לדוד, אשר שר לאדוני על דברי כוש בן ימיני. אז שגיון אומרים שזה סוג של כלי נגינה, אבל גם אומרים שזה יכול להיות סוג של כאילו שגגה, של איזשהו, ואנחנו נראה את זה בהמשך הפרק, שכמו דוד המלך הרגיש שהוא שגה. ושוב, זה אף פעם לא סיפורים שספרו לנו איך היה דוד המלך, זה סיפורים שבאים להגיד לנו איך אנחנו הרבה פעמים מרגישים, סלש באמת שוגים, טועים בדרך. כוש בן ימיני, לא ניכנס לזה כרגע, אומרים שזה יכול להיות כינוי לשאול המלך, אבל יודעים שזה היה מישהו משבט בנימין שדיבר רעות על דוד המלך, ושוב, אף פעם לא יספרו לנו על מישהו משבט בנימין, זה תמיד כוח שקיים בתוכי, שמדבר עליי דברים לא טובים, ואומר לי דברים לא טובים, ומנסה להוריד אותי. אז הוא אומר ככה, אדוני, אלוהי, הוא אומר רק לא רק השם, אתה האלוהים שלי, זה כמו לקרוא, לא יודעת, אבא ואבא שלי, כאילו מחזיר את המכניס לעצמו לראש באיזשהו מקום ומלמד אותנו. כל הספר הזה הוא לא בשביל באמת דוד המלך, רגל רביעית למרכבה, אלא למעשה זה ללמד אותנו איך לעבוד עם הצווים, להזכיר לנו, אני לא כמו אומות העולם שאלוהים זה אלוהים, זה האלוהים שלנו, אנחנו העם הנבחר, הוא בחר בנו, הוא בחר בי. זה כמו, לא יודעת, אלף אלפי הבדלות, כן, אבל יש איזושהי אימא, סבבה, אבל יש את אימא שלי. זה שני דברים אחרים. בכך עשיתי, אני חוסה רק בך. אני יודע שהדרך שלי לצאת מדברים זה רק אתה. הושיעני מכל רודפיי והצילני. תושיע אותי מכל הרודפים הפנימיים האלה שלי ותציל אותי. פן יטרוף כאריה נפשי פורק ואין מציל. אני מרגיש שזה כמו אריה שהוא שובר לי את הפורק, מפרק לי את העצמות וכלום לא יכול כבר להציל אותי. אתם מכירים את זה? שום דבר לא יכול, כאילו אני לא אשתנה, שום דבר כבר לא יכול לעזור לי. המצב שאני רוצה שישתנה לא ישתנה, אני תמיד הייתי ככה, תמיד יהיה ככה, בגלל זה היצרה נקרא זקן וכסיל, הוא גורם לבן אדם להיות בזקנה. מה זה זקנה? אל תשליחני להיות זקנה, מתהילים. זה זקן, זה כאילו באיזשהו מקום, כזה בסדר, מה שהיה, זה מה שיהיה, אין התחדשות, אין חדש תחת השמש. בגלל זה העניין מאוד גדול בברסלב ובכלל בתורה שלנו, זה התחדשות. להאמין בזה שגם אם לא הגעתי למשהו מסוים עד היום, ישועת השם כהרף עין, הכל יכול להתהפך, זה נהפוך הוא. אדוני, אלוהי, אם עשיתי זאת, אם יש עוול בכפי, זה מקום כזה שאני מרגישה שאני לא סגורה, עשיתי משהו לא נכון, כן עשיתי משהו לא נכון, אני לא יודעת אם עשיתי משהו לא נכון, אבל בגלל זה תמיד עדיף להגיד כאילו, יש מצב שעשיתי משהו לא נכון, הקדוש ברוך הוא, אם גמלתי שולמי רע וחלצה צורריי ריקם, אם עשיתי רע, אם עשיתי את כל זאת, אז ויכול להיות שהצוררים שלי הם רודפים אחריי לחינם, שכל המחשבות האלה שלי הם בכלל לחינם. ירדוף אויב נפשי וישג, אני מרגיש שהאויב הפנימי שלי רודף אחריי ומשיג אותי, וירמוס לארץ חיי ורומס לי את החיות שלי ואת הכבוד שלי לאפר, וישכון סלע, ישכן סלע, ולתמיד גם. הוא מרגיש שהוא מחסל אותי, ואז הוא מבקש פה סייעתא דשמיא. קומה אדוני באפך, תעזור לי הקדוש ברוך הוא, תוציא אותי מעצמי. ינסה בעבירות צורריי ואורה אליי משפט ציווית, תתעורר הקדוש ברוך הוא, אני צריך אותך פה. ועדת לאומים תסובבך ועליה למרום שובה. שם תשיב אותי אליך.
השם ידין עמים, שפטני אדוני כצדקי וכתומי עליי, אתה הרי השופט היחידי. ואני מבקש שגם אם טעיתי, אתה עושה צדק. יגמורנה רשעים, אני מבקשת שתגמור את הרשעים האלה. גם ברמה הפנימית וגם ברמה החיצונית אנחנו מבקשים שהרע יחלה מהעולם, למחות את זרע העמלק. ותכונן צדיק, ותכונן אותי, תכוון לי את הדרך. מה הדרך שבה אני צריכה ללכת? צדיק זה בחינת צדיק. מה הדרך הצודקת שבה אני צריכה ללכת? הרי אתה בוחן ליבות וכליות, אלוהים צדיק. אתה רואה מה קורה לי בפנים, אתה רואה שנכון, כמו ילד שהוא הרביץ עכשיו לאחותו, סתם דוגמה. הרביץ עכשיו לאחותו, אבל אנחנו צריכים להיות בוחן לב וכליות, להבין שהוא לא עשה את זה כי הוא רצה להרביץ לאחותו, הוא עשה את זה כי היה לו כעס שהוא לא הצליח לנטר אותו למקום הנכון. ואז זה לא אומר שהמעשה הוא בסדר, ונגיד לו בסדר תמשיך ככה, אבל הגישה אליו היא תהיה אחרת לגמרי, כי אנחנו מבינים שהוא עשה את זה ממקום אחר. אז אותו דבר, צריך לזכור שהשם הוא באמת בוחן לב וכליות, הוא רואה שגם אם אנחנו עושים טעויות, הכוונה הייתה כוונה טובה, שגם אם אני לא באמונה במשהו מסוים, אני מנסה. אתה שופט אותי לכף זכות, מגיני על אלוהים, מושיע ישרי לב, תגן עליי הקדוש ברוך הוא, אתה המגן שלי הרי, אתה המושיע שלנו, ואתה מיישר לנו את הדרך, אלוהים שופט צדיק, אתה שופט בדרכי צדק, גם אם אני מבקשת משהו מסוים והוא לא קרה, אני צריכה להאמין שהשם יודע מה הוא עושה, ואל זועם בכל יום, יש לך גם את מידת הכעס, גם על האויבים שלנו אתה תוריד אותה ואתה מוריד אותה, וגם אדם צריך לדעת שאנחנו אף פעם לא עובדים את השם רק במובן של השם אוהב אותי וזהו. יש אהבת השם ויש יראת השם. מה זה יראת? כמו הורה, אתה אוהב אותו אבל אתה לא יכול להתנהג איך שאתה רוצה, אתה צריך שיהיה לך איזושהי יראה, זה מאוד חשוב לעבוד את הקדוש ברוך הוא גם מתוך מקום של יראה, רבי נחמן מדבר על זה הרבה, כי אנחנו צריכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא תמיד בשני המישורים האלה, אהבת השם ויראת השם. יראה מלשון כל כך מכבדת אותך וכל כך אוהבת אותך שאני מפחדת לפגוע בקשר בינינו, זה יראה. יש לי יראת כבוד אליך, אם לא ישוב חרבו ילטוש, קשתו דרך ויכוננה. תעזור לי שהרשע הפנימי הזה יחזור מהדרך שלו, כי הוא ממש מכוון את הקשת שלו אליי. ולא הכין כלי מוות, חיציו לדולקים יפעל, כי הוא מכין לי את הכלי מוות שלי, שזה הדיבור הפנימי הזה שלי. הנה יחבל אבן והרע עמל וילד שקר, ופה הוא אומר, רגע, הנה אתה כבר מחבל באבן, אבן זה רשע, אתה מחבל ברשע הזה ואתה מסיים את זה. בור קרה ויחפרהו ויפול בשחת יפעל, ואתה תפיל אותם בסופו של דבר. אפילו שהם קראו לנו בור והיו בטוחים, ואנחנו היינו בטוחים שזהו, נגמר הסיפור. ישוב עמלו בראשו ועל קודקודו חמסו ירד. בסוף אתה תחלה את הרע, ואני יודע שבסוף עודה השם כצדקו וזמרה שם השם עליון. הוא מסיים את זה ואומר לנו בסוף יהיה סוף טוב. וזה מה שאנחנו צריכים לזכור. גם הסיפור הזה של השביעי לאוקטובר, בסוף יהיה סוף טוב. נשאלת השאלה איזה סוף טוב, יש אנשים חטופים, איזה סוף טוב, יש אנשים הרוגים, יש לנו חיילים הרוגים, יש לנו הרוגים מהשביעי לאוקטובר, איזה סוף טוב. הסוף הטוב הוא גאולת עם ישראל ותחיית המתים. בניסן בעזרת השם, אנחנו צריכים להאמין בזה, אנחנו צריכים לדבר את זה, אנחנו צריכים להתפלל על זה, זה הכי חשוב להתפלל על זה. כי איך עם ישראל יצא ממצרים? כשהוא צעק להשם תוציא אותנו מפה. איך עם ישראל יגאל בניסן בעזרת השם? שנצעק לו תגאל את עם ישראל מכל הצרות והאיסורים שעם ישראל עובר. וזהו, בעזרת השם. שנשמע בשורות טובות, נראה את משיח צדקנו ברחמים גמורים בניסן. וזהו, שיהיה שבוע טוב, בשורות טובות על כל עם ישראל.